ברוכים הבאים לדולצ'ה דיווני סיטי ראשון לציון, מתחם הרהיטים הגדול והמעוצב ביותר בישראל. כל הריהוט לבית ממיטב המעצבים בעולם במקום אחד ומיוחד. כ-2,500 מטרים של תסוגה, מערכות ישיבה מאיטליה ומכל רחבי העולם, ממיטב המעצבים והמותגים. רהיטים בהתאמה אישית, כל חלום שתרצו לבית, אנחנו מגשימים. בקרת איכות ושירות ללא פשרות, כ-15 שנות פעילות. בואו להצטרף למאות האלפים שכבר רכשו ונהנו. אין צורך להתעייף, הכל במקום אחד. חוויית קנייה שטרם הייתה בישראל. והכל מהיבואן והיצרן לצרכן, ללא פערי תיווך. לאונג' פרטי למעצבי ומעצבות פנים. מחכים לכם, דולצ'ה דיווני, יוסף לישנסקי, 18 ראשון לציון. צרו קשר עוד היום ותקבעו פגישה עם אחד מיועצי העיצוב שלנו בכוכבית 2540, או שילחו הודעת וואטסאפ לטלפון 050-933-1117, ואחד מיועצינו יעמוד לרשותכם. זכרו, דיווני יש הרבה, דולצ'ה דיווני יש רק אחד.